אוקיי, אז אני מבקש מיקום גם בפורגראונד וגם בשביל שאני אוכל לשלוח הודעה ללקוח, בסדר? וגם ללקוח הוא לוקח את המיקום בשביל לדעת איפה הוא נמצא, ואחרי שהלקוח מזמין, מה שיקרה עכשיו יהיה notification, ההודעה. זה בשביל ההודעה הזאת, אני צריך את המיקום שלו, כי מה קורה אם הנהג לא שם את האפליקציה ברקע. אני רוצה גם אז לשלוח לו את המיקום, הודעות לנסיעות קרובות, ובתקווה שהנסיעות יהיו קרובות, אבל אם הוא נגיד לא מחזיק את האפליקציה, הוא לא יקבל הודעות על הנסיעות שמתאימות לו, כי אחרי שעה יכולה לעבור וההודעה הזאת לא תתאים בכלל.